אז ככה, טל, תראה. רוב המוצרים של SolarEdge, ברגע שלא מדובר במערכת on-grid, כלומר מערכת שאך ורק מזרימה לרשת, לפי דעתי, אני אישית פחות ממליץ להתעסק איתם, ואני גם אסביר למה. במינימום של המינימום של המינימום, אני לא מכיר חברה שעושה את זה בצורה שונה, ברגע שאתה בוחר ממיר של SolarEdge היברידי, לפחות תוסיף 10-15 אלף שקל. לפחות. התחלת מזה. עכשיו, כל סוללה היא גם מאוד יקרה, היא מעל 10,000 שקל ל-4.6 קילוואט, אפילו לא 5. לפי דעתי זה מאוד יקר, זה הופך את המערכת ללא משתלמת, וזה למה אני אישית לא ממליץ לגעת בסולארג' כשמדובר לא ב-on-grid. פשוט לא משתלם, וגם באפליקציה אתה לא יכול לשלוט בזה בצורה מאוד נוחה. כלומר, יש המון חברות אחרות שמה שהן עושות, אתה נכנס לאפליקציה, וזה כל כך פשוט שאתה יכול להגיד למערכת, בשעות האלה והאלה, או כמות קילוואט כזאת וכזאת, תלך אך ורק להגירה. ההגירה צריכה תמיד להיות במינימום כזה, כל השאר ילך להזרמה אליי הביתה, קילוואט מסוים ילך להזרמה לחברת חשמל. בקיצור, יש היום מערכות הרבה יותר מתקדמות, שאני הרבה יותר ממליץ עליהן, מאשר ללכת על SolarEdge. הניטור שלהם מעולה, באמת אין לי מה להגיד, חברה מעולה, אבל כשמדובר פה בהיברידי, לא משנה, כשמדובר פה בהיברידי לדעתי, אני אישית פחות ממליץ ללכת איתם, לפי דעתי יש פתרונות יותר טובים. העלות מאוד גבוהה זה נכון. ברגע שאתה לא הולך עם SolarEdge, ואתה הולך עם חברה שאני אמליץ לך, כי בכל אין לי פה עכשיו, לא יודע מה אנשים אחרים משתמשים בהם, אני יודע רק מה לי יש כביכול, כי השוק של ההיברידי הוא עדיין לא התפתח בצורה מטורפת, וזה, אנחנו בין הראשונים שמביאים טכנולוגיות מאוד מתקדמות, אז אצלנו המחיר הוא אותו דבר כביכול, אם נתנו לך, אני סתם זורק לך, כן? אם נתנו לך עבור התקנה, המחיר לקילוואט 4,500 שקל, אם אתה תבחר אצלנו היברידי, זה יהיה אותו 4,500 שקל, אין פה שום דבר שונה. זה דבר ראשון, ודבר שני, כן, הסוללות יהיו זולות יותר משל SolarEdge, כמעט אותה אחריות, קונפיגורציה ומודולציה הרבה יותר נוחים, ואני אישית אומר לכל האנשים שרוצים גיבוי, סוללות, דברים כאלה ואחרים, וזה גם המערכת הכי מומלצת, כי האחוזי תשואה שלה הם הכי גבוהים, אני אסביר למה גם בסרטון נפרד. אני מאוד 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 אמליץ לכם לקחת מערכת היברידית, לפי דעתי, לא של SolarEdge. זאת דעתי.